איזה שאלה יכולה ממש לעצבן? שאלו אותי את השאלות הכי, הכי מעצבנות, הכי, נגיד, כמו למה? למה לא מלהקים אותי לרוקדים עם כוכבים, שזה חלום שלי? למה? זה מעצבן אותי, כי הם לא רוצים אותי. היי גייז, היום אנחנו הולכות לעשות משהו קצת שונה. היום אני הולכת לענות על שאלות ממש מעצבנות שאתן שואלות אותי. אנחנו חברות כבר הרבה זמן, אנחנו חברות כבר מעל עשור, אני מרגישה שאנחנו כבר הגענו לשלב שאנחנו יכולות להיות כל כך פתוחות אחת עם השנייה, שזה בסדר שאתם אומרות לי שאני מעצבנת אתכן, ואני יכולה גם להגיד שאתן מעצבנות אותי. אז לא, סתם, אל תעלבו. זה שאלות לגיטימיות, אני מבינה למה אנשים שואלים אותי, ובאמת אני הולכת לענות עליהם. היום, אז יאללה, let's get into it. Luminizer, כמה טיפות. השאלה הראשונה שמעצבנת אותי זה, למה המוצרים שלך יקרים? באמת יש המון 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 השקעה מבחינתי להוציא את המוצרים האלה. זה לא שאני עכשיו הכי רווחית בעולם פה על המוצרים. אפילו יש מוצרים במותג שלי, אני אומרת לכם, אמיתי, שאני לא רווחית עליהם. ממש, ממש. כל הפלטות שלי, באמת, אני לא רווחית עליהם. מי שהיה באמת מבין את העלויות ייצור של הדברים האלה, במיוחד כשמדובר במותג קטן, כאילו תבינו, אני לא מייצרת מיליון יחידות ממשהו. יש משהו בייצור ככל שאתה מייצר יותר, אז העלות ייצור גם יורדת. אין מה לעשות, המותג שלי AWB הוא עדיין בתחילת הדרך. אני יודעת שאולי אנשים כזה מסתכלים לפעמים מהצד ואומרים, יואו, אשלי כאילו בנתה כאילו אימפריה וזה. אני אגיד לכם מה, אני מאוד מאוד גאה בהצלחה שלי ואני מאוד מאוד גאה במותג שלי ובדרך שלי והכל, אבל ממש לא הייתי מגדירה את המותג שלי אימפריה. יש לי כאן את ה-Baby Airbrush Sample, עוד כשאישרתי אותם מהמפעל, אתם רואים, זה ללא המיתוג והכל, אנחנו נשתמש בזה היום, I'm sorry, you're gonna have to forgive me, אני כוח ללכת להביא אחד מלמעלה. בגלל שהעלויות ייצור שלי באמת גבוהות, ואני משתמשת בחומרים הכי הכי איכותיים, ואני מייצרת במפעלים הכי הכי טובים, תקשיבו, אני לא מייצרת את האיפור שלי בסין או בטורקיה, אני מייצרת באיטליה. כאילו מחקר ופיתוח עולה כסף, עובדים אירופאים עולים כסף, זה שלא עושים ניסויים על בעלי חיים, זה גם אלמנט, זאת אומרת, זה שאני מקפידה, אגב, גם האריזות שלי, שהן טובות והן לא נשברות, ואני מנסה להיות כמה שיותר אקולוגית שאני יכולה עם האריזות, מן הסתם כל הדברים האלה הם עלויות. אז כן, אני מייצרת משהו טוב ואיכותי, ולכן המחיר הוא גם בהתאם. אבל זה מעצבן אותי עוד יותר, כי כאילו, אמיתי, פייר, אני לא חושבת שהמותג שלי יקר. ואני גם חושבת שהרבה אנשים, במיוחד שהן מגיעות כזה לפופ-אפ, והן רואות את המחירים, הן עושות לי כזה, המותג שלך כאילו פחות יקר ממה שחשבתי. סתם לצורך העניין, מסקרה אצלי עולה 89, האודמים שלי שהם דו צדדיים, ובעצם מקבלים שני מוצרים באחד, עולים 99, כאילו אם תחשבו על זה, זה לא יקר, את מקבלת שני מוצרים, את מקבלת גם ליפסטיק בגודל מלא וגם גלוס. יש מוצרים שהם עולים קצת יותר, נכון, הלומנייזר עולה 229 שקל, שזה קצת יותר גבוה במחיר, אבל תקשיבו, אני יודעת מה החומרים שיש פה בפנים, ואני יודעת מה היכולות והאיכות של המוצר הזה, זה מגיע באריזת זכוכית, שזה גם משהו שהוא קצת יותר יקר ויותר טוב לאיכות הסביבה. אני יכולה להגיד לכם, נגיד סתם עם המוצר הזה, שאני לגמרי עומדת מאחורי המחיר, כי אני יודעת שהוא שווה את זה. אני חושבת שמה שהייתי, אם הייתי צריכה להגדיר את המותג שלי במילים, אני הייתי אומרת value for money. יש מוצרים שהם יותר יקרים, יש מוצרים שהם פחות יקרים, אבל אתם מקבלים המון המון ערך בתמורה למחיר. אם נסתכל רגע על הפלט הצלליות שלי שעולה 239 שקל, זה 15 צלליות באיכות הכי גבוהה שיש. 15 צלליות, 239 שקל, תעשו את החישוב, כל צללית היא בגודל מלא, זה לא יוצא הרבה כסף פר צללית. אז לפעמים את הולכת למקום אחר ואת קונה צללית בודדת ב-20 או 30 שקלים, וזה נראה לך לא יקר, למעשה זה אותו סדר גודל כמו הפלטה שלי. אז אני לגמרי עומדת מאחורי המחירים. אפופו דיור, בוא נשתמש במייקאפ Forever Skin Glow. אני אגיד לכם את האמת, אני לא ממש מתאהבת בזה, אז אני מנסה את זה שוב ושוב, אני ממש משתמשת בזה, כי כולם מתים על זה בטיקטוק, ובכל הרשת, וכולם מתים על המייקאפים של דיור, ואני לא מצליחה להתאהב בהם, אז אני מנסה להשתמש בהם שוב ושוב. למה פרשת מהיוטיוב? למה זאת שאלה שמעצבנת אותי? כי חזרתי ליוטיוב, ואנשים כאילו לא ראו את זה, לא יודעים את זה. אז כל הזמן, כל מקום שאני הולכת, אנשים אומרים לי, יא, אשלי, אני מתה עלייך, למה עזבת את היוטיוב? ואני כזה, מה? את לא יודעת שחזרתי? ואז הם אומרות לי כזה, לא.
ואני כזה, כן. כאילו, אני לא כועסת, כמובן. אנשים, אני מאוד בלבלתי אנשים בשנה האחרונה עם התסביכים של עצמי שאמרתי שאני עוזבת. ואם כבר, אנשים גם שואלים אותי למה פרשת בכלל מהתחום. אנשים חושבים שכאילו פרשתי בכלל מרשתות חברתיות. אז גם זה אף פעם לא קרה, כי זה לא שפרשתי מכל התחום שלי, זה פשוט שאמרתי שאני מפסיקה להעלות סרטוני יוטיוב, אז זה גם כאילו עצבן שאף אחד לא הבין אותי, אבל אני, כמובן אני לא באמת מאשימה אנשים, כי אני באמת, כמו שאמרתי, אני מאוד בלבלתי אנשים בשנה האחרונה, שאמרתי שאני עוזבת ואז החלטתי שאני חוזרת, אבל זה כאילו עדיין, אני אגיד לכם את האמת, זה כאילו עצבן שאנשים רואים אותי ואומרים לי למה עזבת את היוטיוב, ואני כזה, But I'm back. Why doesn't everybody know I'm back? למה את משתמשת רק במוצרים מהמותג שלך? זה מעצבן אותי כי אני ממש ממש לא עושה את זה. אני כל הזמן משתמשת במותגים אחרים. כמו שאתם רואים, השתמשתי עכשיו במייקאפ של דיור, בקונסילר של טארט. לקונטור השתמשתי בזה של, קוראים לה, וסטמן אטליה של גוצ'י וסטמן. אני לא מתה על המוצר הזה, אני חייבת לציין. אני משתמשת עכשיו בסטומק קרם שלה. בוא נשים קצת ככה על הלחיים. אני, באופן כללי, אם כבר אנחנו מדברים, אני לא אפה על המותג הזה. אני, כאילו, גם, זה נורא, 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 נורא יקר. כאילו, אם כבר זה נורא יקר, 90 יורו או משהו כזה, בשביל הקונטור סטיק, שאגב, אין פה הרבה חומר בכלל. אין לי בעיה לשלם ממש יקר על מותגים, אם הם שווים את זה, אם הם טובים, אם המוצרים טובים, וכאילו, בינתיים, אני לא אפה על זה בכלל, אז אני לא כל כך הבנתי, אבל גם, בגלל שזה נורא יקר, אני כאילו ממש מנסה להתאהב במוצרים. אני ממש לא משתמשת רק במותג שלי, ההפך, אני חושבת שזה ממש ממש חשוב לקיום שלי, לפלטפורמה שלי, אפילו למותג שלי, שאני אמשיך להשתמש במוצרים אחרים, ואני ממשיכה להמליץ על מוצרים אחרים בכל מקום. כאילו, אתם תראו, בסרטון הזה אני אשתמש במלא מוצרים שהם לא מהמותג שלי. יש כמה מוצרים בודדים, כמו הלומנייזר, כמו המסקרה שלי, שאתם תראו שבכל סרטון אני חוזרת להשתמש בהם, כי אני באמת חושבת שהם הכי טובים. אני כל פעם כזה בצד, אוף קמרה, מנסה עוד ועוד מוצרים, ואם אני מוצאת מסקרות שאני ממש ממש אוהבת, אני ממליצה עליהם. אני באמת לא מצאתי מסקרה שאני אוהבת יותר, אני, באמת. פעם ממש ממש אהבתי את ה-They Are Real של Benefit, אז אני יכולה עדיין להמליץ על זה, את הטלסקופיק של אוריאל, אני יכולה להגיד לכם שזה היה הפייבוריט שלי במשך שנים, אבל באמת אני חושבת שהמסקרה שלי עולה על המסקרות שלהם, אז אני ממשיכה להשתמש בזה. אבל זה מעצבן אותי שאנשים אומרים את זה, כי זה לא נכון. אני, זה פשוט לא נכון. אני משתמשת המון במוצרים אחרים, ואם אתם עוקבים אחריי בטיק טוק או באינסטגרם, אתם יכולים לראות שאני גם משקיעה המון בלעשות סרטונים שאני ממש מנסה מוצרים ממותגים אחרים, ואני ממליצה עליהם או לא ממליצה עליהם בהתאם. אני לא רואה את עצמי בתחרות, זאת אומרת המותג שלי לא בתחרות עם שום מותג אחר, אני חושבת שבאמת יש מקום לכולם, ולכן אני ממשיכה להשתמש במוצרים שהם לא רק מהמותג שלי, וגם בואו, אני חולה על איפור, מתה על התחום הזה, אני נכנסת לספורה, I go nuts, אני קונה בטירוף, וכאילו עדיין מרגש אותי לנסות, ולא הכל אצלי בחיים, זה סביב המותג שלי, ממש לא. איזה קרם הגנה את ממליצה לי? איזה מייקאפ את ממליצה לי? כאילו כל השאלות האלה של מה את ממליצה לי? למה זה מעצבן אותי? כי אין לי באמת דרך לעזור לאנשים, באמת, אני, וכאילו זה קצת משגע אותי, כי אני חושבת שזה כאילו די ברור, שזה גם יהיה נורא נורא לא אחראי מבחינתי, אם אני כן ככה סתם מזרוק שמות של מוצרים באוויר. כשאתם רוצים כאילו שמישהי תעזור בלתים לכם טיפוח נכון, היא חייבת לראות את האור שלה. ויש כל כך הרבה שאלות שאני צריכה לשאול כדי להבין, קודם כל מה התקציב, מה ניסית בעבר, מה ההיסטוריה שלך עם האור, כאילו האם היה לך אור בעבר שהיה אקנטי, האם סבלת מפיגננטציה בהריונות, האם את מתאפרת, כאילו יש כל כך הרבה שאלות. פגשתם מישהי שעובדת בבנק ואתם שואלות אותה, איזה מסלול למשכנתה היית ממליצה לי? יש כל כך הרבה שאלות שצריך לשאול, כאילו זה אי אפשר ככה בשלום. ואני יכולה להגיד לכם שאני מרגישה ממש רע שאני לא יכולה לעזור לאנשים ואני לא יכולה לענות להם. זה גורם לי להרגיש רע, כי כאילו בא לי לעזור לכמה שיותר אנשים ואני לא יכולה לעשות את זה אחד על אחד, כאילו, לא, בטח לא דרך איזושהי הודעה בדיירקט באינסטגרם. אני אשתמש בפלטה הזו היום של מק, זאת פלטה, אני לא יודעת אם עדיין מוכרים אותה, אבל זאת פלטה סופר שימושית עם גוונים סופר שימושיים. כאילו משגע אותי שאנשים שואלים אותי, יש לך המלצה לקרם הגנה? יש לך המלצה לקרם לחוט? עזבו את זה שזו שאלה כל כך כללית. יש לי כאילו 2,000 סרטונים ביוטיוב שבתוכם יש
מיליון ואחד המלצות על המוצרים האלה. אז כאילו בא לי לענות לאנשים האלה, כנסו לערוץ שלי ותראו, יש גם פלייליסטים מחולקים ממש לפי טיפוח, לפי לוקים של איפור, הדרכות, שיער, כאילו אני מייצרת את התוכן בדיוק בשביל זה, בשביל לעזור לכמה שיותר אנשים שאני יכולה, ותמיד בסרטונים שלי אני דואגת כזה להגיד, אם אני ממליצה, אז למי ולאיזה סוג אור ובאיזה תקציב, כאילו אני תמיד מפרטת, אז כל המידע שם, like, use it. אוקיי, בוא נדבר על הפופ-אפים. הפופ-אפים, סביב הפופ-אפים יש הרבה שיח אצלי בהודעות הפרטיות. אני חושבת שהשאלה שהכי שואלים אותי שם, והיא קצת מעצבנת אותי, זה שאנשים שואלים אותי, למה את מזניחה את הדרום? למה את לא מגיעה עם הפופ-אפ לדרום? יש אנשים שאומרים את זה בצורה כאילו מאוד נחמדה, כאילו יש אנשים שאומרים כזה, תגיעי לדרום, אנחנו מתים עלייך, רוצים אותך בדרום וזה. ויש אנשים שממש מעליבים כשהם שואלים אותי את זה. זאת אומרת, הם אומרים לי, למה את מפלה את האנשים מהדרום? כל מיני דברים כאלה. בוא נדבר על זה, על למה אני לא יכולה להגיע כרגע לדרום, סלש לצפון, אוקיי? אני חושבת שאחד הדברים שלמדתי עם כל התהליך הזה של הפופ-אפ, זה שהדבר הכי קשה זה גיוס עובדים. גיוס עובדים, ניהול עובדים, וגיוס עובדים שבאמת מוכן להסתובב ממקום למקום. זאת אומרת, אני צריכה למצוא עובדים שמוכנים להיות איתי, נגיד כמו שעכשיו אנחנו נהיה בנתניה, אגב מה-22 לינואר אנחנו נהיה בנתניה בקניון עיר ימים, אז אני צריכה למצוא צוות שיכול להגיע לעבוד בנתניה, ואז מנתניה אנחנו הולכים לעבור כנראה למודיעין, ואז אני צריכה למצוא צוות שיכול להיות איתי גם בנתניה, גם במודיעין, ואז סתם שתבינו את התכנון להמשך השנה כרגע. What you doing? And then you're going to let me finish filming and then we're going to play a game? Yeah. Okay, great. כמו שאתם שמים לב, אמנואל צריך להיות בבית עכשיו, הוא מחלים מהניתוח, אז הוא יהיה עכשיו בבית קצת יותר מחודש, אז אני מנסה לעשות את כל הסרטונים האלה ככה תוך כדי שאני איתו, אז אני עושה את זה בבוקר, ואז אני אמשיך בהמשך היום כאילו להיות איתו. אז איפה הייתי? אז כן, אז דיברתי על זה שכאילו אני צריכה למצוא עובדים שיכולים להיות איתי בעיר ימים, אחר כך בקניון מודיעין, אחר כך ממודיעין שיבת הכוכבים, משיבת הכוכבים לקניון הזהב, ואין לי צוות, זאת אומרת הצוות שיש שיכול באמת לנוע בין כל המקומות האלה, זה צוות שגר במרכז, ובאמת נורא קשה להגיע לאזורים יותר מרוחקים. אני אגיד לכם את האמת, יש קניונים שאתם אומרים לי, למה את לא באה לקניון הזה והזה והזה, כאילו אתם ממש ספציפיים גם עם הקניונים שאתם רוצים שאני אגיע, אז יש קניונים, אני אומרת לכם את האמת, שהם קצת חיים בסרט מבחינת המחיר של הסחירות, ולהגיע לשם לא משתלם לי, כי יש המון עלויות בפופ-אפ. מעבר למלאי ולצוות, יש עלויות של שינוע, פירוק, הרכבה, הובלה, רצפה, PVC כזה, שכל קניון אני צריכה בעצם להדפיס חדש, כי בכל קניון יש לי גודל אחר של שטח. יש עלויות של עובדים להגיע באמת למקומות אם הם יותר מרוחקים, ויש כמובן את העניין של כאילו סחירות, ואם קניון ממש מגזים עם הסחירות, אז הרבה פעמים זה לא יוצא לי משתלם בכלל להגיע. עוד שאלה שמעצבנת אותי, זה כששואלים אותי, למה אני לא פותחת חנות קבועה? אז זה מעצבן אותי, כי כאילו בא לי לענות לאנשים האלה, אין בעיה, רוצה להיכנס איתי שותפה? רוצה לממן את הדבר הזה? אנשים חושבים, אני באמת חושבת שאנשים חושבים שאני יושבת לי כאילו על הרמות של כסף. תקשיבו, אני השקעתי באמת, כל הכסף שהרווחתי בעשור האחרון מושקע בתוך המותג שלי. אמיתי, אני אומרת את זה. אז, וחנות קבועה זה עלויות, זה ממש ממש עלויות, וכרגע מה שהמותג שלי יכול לעמוד בו, זה חנות פופ-אפ שמסתובבת בין קניונים. ולכן, זה מה שקורה, וזה המצב של המותג כרגע. אופה, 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 עכשיו הגענו למשהו ג'וסי. למה רבת עם אמיר בקשי? השאלה הזאת מצחיקה אותי כל פעם מחדש. אמיר בקשי, למי שאולי לא יודעת, הוא מעצב שיער מאוד מאוד מוכשר, עם מספרה מאוד מאוד גדולה וטובה ומוצלחת, והייתה תקופה שהייתי באמת נוסעת אליו, הוא היה עושה לי שיער, וכזה פרסמתי אותו מלא ודיברתי עליו מלא, ולכן כולם כזה יודעים שהוא המעצב שיער שלי. אמיר מקסים ומוכשר,
וממש לא רבנו. זה בסדר ולגיטימי שבן אדם לא כל הזמן הולך לאותו מעצב שיער. זה לא אומר שהוא רב איתו. סתם כל מיני יוצרי תוכן נגיד, שכאילו ראיתם אותנו אי פעם ביחד, ואז נגיד הרבה זמן לא ראיתם אותנו ביחד, כאילו ברשת, אז שאתם שואלים אותי כאילו אם רבנו. זה באמת נורא, זה באמת באמת נורא מצחיק אותי, כי כאילו זה שאני לא בקשר כרגע עם מישהו זה לא אומר שרבתי איתו, וגם זה שכאילו אתם לא ראיתם מישהו בסטורי שלי הרבה זמן לא אומר שלא נפגשתי איתו. אני לא כל דבר בחיים שלי מעלה לסטורי. או הנה שאלה טובה ששואלים אותי כל הזמן, וזה כבר באמת עשור מעצבן אותי כבר ששואלים אותי את זה, כי כמה פעמים אפשר לשאול אותי את זה? למה את מדברת אנגלית עם הילדים שלך? זו שאלה שמעצבנת אותי בגלל שמרגיש לי שהתשובה כל כך ברורה ו-obvious, שלמה, כאילו אני אומרת, למה בכלל שואלים אותי את זה? למה? Like, it's not obvious אם אני מדברת אנגלית שפת אם, ואני יכולה להעביר את זה הלאה לילדים שלי, בעיניי זאת מתנה. כאילו אני חושבת שכל שפה שאפשר להעביר הלאה לילדים שלנו זה מתנה. זה גם מאוד מפתח אותם באופן כללי, וגם כאילו בואו אנגלית. Like, who doesn't need English? אתם רואים? לא סתם אמרתי לכם, תראו, זאת המאסקרה הכי טובה בעולם. אוקיי, ואם כבר דיברנו על המאסקרה, אז עוד שאלה שמעצבנת אותי. כשאני משתמשת במוצרים של המותג שלי, לדוגמה המאסקרה, ואז אנשים שואלים אותי בתגובות מאיפה המאסקרה, או שואלים אותי מאיזה מותג כאילו זה וזה וזה. עכשיו אני אומרת, תמיד אני אומרת שזה מהמותג שלי, וכאילו אני אומרת איך אנשים כבר לא יודעים שזה מהמותג שלי, אבל גם אם לא, אתם לא מבינים כמה פעמים אני מתייגת בגד, מתייגת בגד, או באיזה מלון אני, או איזה ליפסטיק שעליי, או לא יודעת מה, זה ממש מתויג, ואז אנשים שואלים אותי מאיפה זה. ואני אומרת כאילו, מה, לא הבנתם את הקונספט? שאם אני תייגתי, נגיד סתם, לבשתי את הסוודר הזה, סתם הוא מ-American Vintage, אוקיי? נגיד עכשיו אני מעלה תמונה, ותייגתי American Vintage. אנשים כאילו לא הבינו שאם תייגתי American Vintage, אז הסוודר מ-American Vintage? אני לא מבין. הפודרה הייתה של מייבלין, by the way, ה-Fit Me. אני עכשיו אשזף את הפנים שלי, אני הולכת, מצאתי את הנארז לגונה שלי במגירה, לא השתמשתי בזה שנים, תראו. שנים? הרבה זמן. קיצור, זה יכול לשגע אותי כשאני מעלה משהו, נגיד לאינסטגרם, על השקה של מוצר חדש שלי, אוקיי? ואני מדברת, כאילו, נגיד סתם זה סרטון רילס או זה טיק טוק או משהו כזה, ואני ממש מדברת, נגיד סתם, הנה ההשקה החדשה שלי, אני מדברת, הנה המוצר החדש שלי, תכירו, זה עושה ככה וככה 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 וככה, ואז בתגובות מישהי שואלת אותי של איזה מותג, של איזה חברה, וזה משגע אותי, כי כאילו המותג שלי מתויג, אני רושמת שזה המותג שלי, אני רושמת כאילו את כל הפרטים, אני כל כך מתרגשת להציג לכם את המוצר החדש שלי, ואז אנשים שואלים אותי של איזה מותג. לא, הכי טוב, הכי טוב, הכי טוב, שאנשים שואלים בתגובות לפוסטים באינסטגרם של המותג שלי, לא באינסטגרם שלי, באינסטגרם של המותג, אנשים שואלים איפה ניתן לרכוש. עכשיו בתוך הביו, בתוך הפרופיל של המותג, יש לינק לאתר. תקשיבו, הלגונה, it's still looking good. אני חושבת שאחד הדברים שאני למדתי על הלגונה, זה שצריך להשתמש בזה כברונזר וממש לא כקונטור, אוקיי? תראו איזה ברונז יפה זה נותן, אבל definitely it's not a contour. אם כבר דברים שמעצבנים אותי, אנחנו לא מדברים, כאילו זה לא שאלה, אבל שאנשים משתמשים בברונזר, לא, שאנשים עושים קונטור וקוראים לזה ברונזר. למה זה מעצבן אותי כל כך? אני לא יודעת, אבל זה נורא מעצבן אותי, ואני רואה הרבה עושות את זה. שהם אומרות, אני לוקחת עכשיו את הברונזר, ואני עושה קונטור. The bronzer is too bronze. אוקיי, זוכות את זה של hourglass? Oh my god, it's perfect. Let's put a little bit of that. I am super bronzed. אוקיי, אפילו bronzed מדי. אני עושה קצת יותר מדי. Let's take this down a notch. אוי, שאנשים שואלים אותי, למה את כל הזמן מדברת אנגלית בסרטונים שלך? זה יכול לחרפן אותי. מה אני אעשה? זה בא לי בטבעי, זה שפת אם שלי, אני חושבת באנגלית, וכן, לפעמים יוצא לי. עכשיו, אני כאילו גם מרשה לעצמי, כי אני יודעת שאנגלית, נגיד סתם, תחשבו שעכשיו עליתי מאיטליה, אני יודעת שאם אני פתאום אזרוק משפטים באיטלקית, כאילו באמת אף אחד לא יבין, אבל הרבה מהמשפטים שאני זורקת באנגלית, אנשים מבינים אותי, אז כאילו אני מרשה לעצמי. אוקיי, בוא נעשה רגע גבות צ'יק צ'אק. הגבות שלי זוועה.
חייבת לעשות משהו עם הגבות, אני לא יודעת מה, מאז שאני משתמשת בגרו-אפ, וכאילו הם צמחו, יש לי שיער, אבל זה לא מסודר, בקיצור, אני צריכה לסדר את זה. אוקיי, עוד שאלה, שאלה, אוקיי, אני לא יכולה לעשות את זה, זוכר שאני עושה שפתיים. רגע, אני שמה The Smooth Talker, מוצר חדש שלי, מהמותג שלי, אפשר לקנות את זה באתר שלי. או בחנות הפופ-אפ, שהקרוב יהיה בנתניה. The Smooth Talker זה מוצר דו-צדדי, שצד אחד זה פריימר לשפתיים, שגורם לאודם להחליק יפה, לשבת יפה, יותר עמיד, בניגוד להרבה כאלה בתעשייה, שבעצם מלאים בלחות, אז האודם יושב נורא יפה מעל, אבל זה בעצם פוגע בעמידות של האודם בטווח הרחוק, זה משפר עמידות של כל אודם. אני היום משתמש במשהו מהמותג שלי, אבל אתם לא חייבות, זה ממש עם כל אודם זה יעבוד. אני רוצה את גרייס. אז זה הצד של הפריימר, אגב בוא נדבר על זה, בוא נדבר על הפיל שבחדר, סתם אתם עוד לא יודעות את זה, אבל אני אספר לכם, יש כאן טעות במוצר, וזה שיגע אותי, אבל אני החלטתי להשיק את זה בכל זאת ככה, כי לא רציתי שזה יתעכב עוד, המוצר הזה כבר כל כך הרבה זמן בפיתוח. יש טעות בהדפסה, בעצם רשום פה ליינר ופריימר, פה כתוב ליינר, וזה הצד של הפריימר, ופה כתוב פריימר, וזה הצד של הליינר, אז טעות בהדפסה זה ממש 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 מעצבן אותי, כי אני פרפקציוניסטית, אז כל פעם שאני רואה את זה אני מתחרפנת, אבל באיזשהו שלב הייתי צריכה להגיד לעצמי, די, אשלי, די, זה רק בהדפסה. אז כן, אני מצטערת על זה, אני ממש מצטערת. אז כמו שאמרתי, בצד אחד יש את הפריימר, אני רגע אניח את זה על השפתיים. תראו, עשיתי את זה גם קטן ודק, כדי שיהיה ממש נוח גם להיכנס כאן. ואפילו לצאת טיפה מגבולות השפה. הליינר בעצם הוא שקוף, אז ככה שהוא יתאים לכל אודם שלכם, כל גוון. והמטרה שלו בעצם זה אחד, למנוע מבריחה של אודמים מהשפתיים. אם יש החריצים ודברים כאלה, אם את קצת יותר מבוגרת, את יודעת מה אני מדברת. יש חריצים ואז זה בורח. אז זה בעצם הסיבה שאנחנו משתמשים בתוכם. אז פה יש לנו תוכם שהוא שקוף והוא יתאים להכל. אבל מעבר לזה, אני המצאתי שיטה פה, כי אני חושבת הרבה יותר קל להרבה נשים, במקום לבוא וקודם כל לתחום את השפתיים, במיוחד אם את רוצה טיפה לתקן אם יש אי סימטריות או להגדיל את השפתיים, מאוד מאוד קשה לעשות את זה עם עיפרון. גם אני בתור מאפרת, כשהתחלתי דרכי, היה לי אחד הדברים הקשים שהיו לי לעשות באיפור, זה דווקא לא היה אייליינר, הרבה חושבות שזה אייליינר, אצלי זה היה עוד דומיננטי או בולט, כמו אדום או בורדו או משהו כזה, ולדייק אותו. אז אחד השיטות שלימדו אותי בתור מאפרת מתחילה, זה להניח קודם את האודם, שהלקוחה תעשה ככה, כי אז בערך מקבלים את הצורה, ואז נגיד עם קונסילר או עם מברשת והאודם כאילו לדייק. ואז זה גרם לי לחשוב איך אני הופכת את כל התהליך הזה להרבה יותר קל, ללקוחה הרגילה, האישה הרגילה בבית, שרוצה לשים אודם ורוצה שזה יהיה מדויק ויפה וישר ולא עקום. גם בפופ-אפים אני שומעת מלא בנות באות ואומרות, אני שמה אודם עקום. אז רציתי באמת לייצר משהו שיגרום לכל התהליך הזה להיות יותר קל. אז בעצם אפשר או לתחום לפני, ככה. עכשיו בגלל שזה שקוף, כאילו אין כזה דבר טעות, אז אפשר לתחום לפני את הגבולות. אפשר, נגיד אם את מתכוונת להגדיל את השפה, אז אני ממליצה אפילו לפני, למצוא את העילה של השפה ולעלות עליה. ובעצם השיטה שככה חשבתי עליה, זה שקודם להניח את הליפסטיק ואז לעבור עם זה ובעצם לדייק את הגבולות. אז אני צריכה רגע ללכת להביא את הליפסטיק גרייס שאני רוצה לשים. אוקיי, חזרתי עם הגרייס שלי, כמו שאתם רואים. I was totally inspired by the sweater. בקיצור, אז עכשיו אני פשוט באה עם הליפסטיק. אתם רואים, אני עושה את הפעולה הזאת. קודם כל, אתם רואים שבגלל שהנחתי את הפריימר זה ממש מחליק נורא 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 יפה. ואני יכולה פה לעלות, אני עולה מעבר, אני אתקרב אולי טיפה שתראו את זה יותר טוב, אני ממש עולה מעבר לגבולות של השפה שלי, כמו שאתם רואות את זה, אני ממש מגדילה שפתיים, רק עם האודם, אני לא צריכה את העיפרון, אני לא צריכה את כל התסבוך של למצוא תוכם תואם, להסתבך אם לעשות את זה מדויק, תראו, זה הרבה יותר קל ככה. אוקיי, אז אחרי שהנחתי את הליפסטיק, אם אני רוצה עוד לדייק, נגיד פה אני צריכה עוד קצת לדייק, אתם רואים? ופה
עם ההגדלה אני רוצה לחבר את זה. אז אני פשוט לוקחת את הצד של הליינר ואני עוברת על זה. תראו איזה יופי, איך אני מקבלת סיומת מדויקת ויפה והרבה יותר עכשווית, כי זה קצת פחות באופנה היום שרואים תוחם ואז ליפסטיק. אתם מכירות את זה? אז כאילו שיש את ההבדל, אז זה פשוט נראה הרבה יותר יפה וטבעי ומהמם. זהו, תראו, נראה מושלם. כל זה ולא עניתי על השאלה המעצבנת. שכחתי, התחלתי לדבר על זה ולא דיברתי על השאלה המעצבנת. אז השאלה המעצבנת האחרונה, זה כל פעם שאני בירושלים, כל פעם שאני בירושלים, ואני מעלה משם ולוג, או סטוריז, או רילס, או לא משנה מה, אנשים שואלים אותי, למה לא הלכת לכותל? זה יכול לחרפן אותי! כאילו כל פעם שאני נוסעת לירושלים, כל פעם אני חייבת להיות בכותל? זאת עיר הבירה שלנו, זאת עיר גדולה עם איזה מיליון תושבים, יש שם מלא דברים לעשות חוץ מרק להיות כל היום בכותל. אם כבר, אחד המקומות שאני חושבת הכי מעניינים לבקר בהם בירושלים זה עיר דוד, שזה אחד המקומות האהובים עליי בירושלים, ואם עוד לא הייתם שם אני ממש ממליצה, כי שם ממש רואים את ההיסטוריה של העם שלנו. כמובן שהכותל זה מקום חשוב וקדוש, והייתי שם אין ספור פעמים, אנשים אשכרה פעם אחת רשמו לי, למה לא לקחת את הילדים שלך לכותל? וכאילו כתבה לי את זה בקטע כאילו שהיא כעסה עליי. הילדים שלי היו בכותל, הילדים שלי יודעים את המשמעות של הכותל, אלה שמספיק גדולים כדי להבין, כן? אנחנו היינו מלא פעמים בכותל, אבל לא כל פעם שאני נוסעת לירושלים אני צריכה להיות בכותל. אז שוב, אני מקווה שאף אחד לא נעלבה מהסרטון היום, אבל הנה, הייתי צריכה טיפה לפרוק על השאלות שמעצבנות אותי, אני מקווה שאתם איתי. אם בא לכם שאני אעשה עוד סרטון כזה, תאמינו לי, אני מקבלת הרבה שאלות שמעצבנות אותי. יו, בואו נשחק משחק. תשאלו אותי מלא שאלות מעצבנות כאן. בתגובות אני אענה לכם. אבל באמת, תנסו לחשוב, השאלות הכי מעצבנות, השאלות שהכי יעצבנו אותי, תשאלו אותי פה עכשיו בתגובות, ואני מבטיחה אני אענה, על הרבה אני אענה. קיצור, תחשבו הכי מעצבן, הכי. אני אענה לכם באמיתי, אני אתן לכם תשובות אמיתיות, אמיתי, אני לא אשקר, את מכירות אותי, אני לא משקרת, אני אומרת האמת, תהיו מעצבנות. אני הולכת להכין לאימנואל אוכל, ואנחנו נשחק עכשיו טאקי, ואני ארוך את הסרטון הזה, ואני אוהבת אתכם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא, love you guys, ביי!